שלום וברכה, מסכת נזיר דף ד', אנחנו מתחילים בדף ג' עמוד ב', שורה שנייה מלמטה. ואגב שהביאה הגמרא את המשנה מדף ל"א, שהשתמשה במושגים עדות הראשונה ועדות האחרונה, מביאה הגמרא תנו רבנן, שנו רבותינו בברייתא. איזוהי עדות הראשונה, זו העדות על הסתירה, ואיזוהי עדות האחרונה, זו העדות על הטומאה. הפכנו דף, ואומרת הברייתא, וכמה זה שיעור סתירה? עונה הברייתא שזה שיעור כדי טומאה. ומהו שיעור כדי טומאה? זה שיעור כדי ביאה. ומהו שיעור כדי ביאה? זה השיעור של כדי ההרעה. וכמה שיעורה של ההרעה כדי הזמן של הקפת דקל. זאת אומרת שהזמן המינימלי שאישה צריכה להיסתר עם החשוד בבעילה, זה שיעור הזמן שלוקח לבצע ביאה. וביצוע ביאה זה לא ביאה מלאה, אלא מספיק שתהיה ההרעה, דהיינו נשיקת איבר, דהיינו נגיעה של איבר הגבר באותו המקום הצנוע של האישה. ושיעור הזמן שזה לוקח זה כדי שיעור הקפת דקל, הזמן שיוכל האדם ללך סביבות גזע הדקל. הוא מביא התוספות את דברי הירושלמי שכל השיעורים הללו הם מדברים על מעשה הטומאה נטו, דהיינו לאחר התרת הסינר. עד לכאן דברי רבי ישמעאל. רבי אליעזר חולק ואומר ששיעור זמן הסתירה הוא כדי מזיגת הכוס, שהיין בזמנם היה חזק ביותר, וכדי שיהיה ראוי לשתייה היו מוזגים אותו במים, וגודל של כוס סטנדרטית זה רביעית. רבי יהושע חולק ואומר שהשיעור הוא כדי לשתותו. בן עזאי חולק ואומר שהשיעור הוא כדי לצלות ביצה. רבי עקיבא חולק ואומר שהשיעור הוא כדי לגומעה. רבי יהודה בן ביתרא חולק ואומר שהשיעור הוא כדי לגמוע 3 ביצים זו אחר זו. רבי אלעזר בן ירמיה חולק ואומר שהשיעור הוא כדי לקשור גרדי נימה, הזמן שלוקח לקשור את שני הקצוות של חוט ההריגה. חנין בן פנחס חולק ואומר שהשיעור הוא כדי שתושיט האישה ידה לתוך פיה ליטול קיסם. פליימו חולק ואומר שהשיעור הוא כדי שתושיט האישה ידה לסל ליטול כיכר, ואף על פי שאין ראיה גמורה לדבר, יש זכר לדבר. מפסוק במשלי נקרא בפנים, כי ועד אישה זונה עד כיכר לחם, ואשת איש נפש יקרה תצוד. והגמרא בהמשך תאמר שכל אחד מן התנאים שיער את זמן הביאה המינימלי מתוך ניסיונו האישי. ונראה על פניו שהברייתא סדרה את דעות התנאים מהזמן הארוך ביותר לזמן הקצר ביותר. עד לכאן לשון הברייתא, ושואלת הגמרא, וכל הני למה לי? וכל פירוט השיעורים הללו שאמרה המשנה בהתחלה, לאיזה צורך היא שנתה אותם? הרי ניתן היה לומר בדברי רבי ישמעאל ששיעור סתירה הוא כדי טומאה, שזה כדי הקפת דקל. עונה הגמרא, צריכי היה צורך לשנות את כל הדימויים, ומפרט את הגמרא. דאי תנא, אם התנא היה שונה רק את הביטוי כדי טומאה, הווה אמינא, אז הייתי חושב שכדי טומאתה וארצותה, ששיעור הזמן המינימלי שיחשב כשיעור סתירה זה הזמן שלוקח לאדם לפתות את האישה ולדבר על ליבה עד שהיא תתרצה. כמה שמלן, לכן בא התנא והשמיע לנו ששיעור שנחשב סתירה זה כדי ביאה, דהיינו זמן הביאה לחוט, בלי להחשיב את פעולת הפיתוי המקדימה לה. והיא תנא, ואם התנא היה שונה שכדי סתירה זה כדי ביאה בלבד, אז הווה אמינא הייתי חושב לומר ששיעור הזמן הוא כדי גמר ביאה. כמה שמלן, לכן בא התנא להשמיע לנו שהשיעור הוא כדי ההרעה, כפי שלמדה הגמרא במסכת יבמות, שההרעה שזה תחילת הביאה דינה כגמר ביאה לכל העריות. ויהיה השמיעינן, ואם התנא היה נוקט רק את הביטוי כדי ההרעה ולא היה אומר לפני כן גם את הביטוי כדי טומאה, הווה אמינא, אז הייתי חושב לומר ששיעור הזמן המינימלי הוא כדי ההרעה וארצותה, שהייתי אומר שהביטוי כדי ההרעה בא למעט שלא צריך זמן ארוך כמו עד גמר ביאה, אבל עדיין צריך את השכנוע והפיתוי המקדים לדבר העבירה, שכך משמע מהלשון כמה שיעור סתירה כדי ביאה. והייתי חושב כל צורכי ביאה כלולים בזה, כולל פעולת הריצוי שלפני כן. כמה שמלן, לכן בא התנא והשמיע לנו גם את הביטוי כדי טומאה. כך שלסיכום, שנה התנא בהתחלה כדי טומאה, והייתי יכול להבין שהכוונה כדי טומאה ובנוסף לכך גם מעשה הריצוי, לכן המשיך התנא ופירש מהי טומאה כדי ביאה, דהיינו מעשה הביאה נטו ללא פעולת הריצוי המקדימה. והמשיך התנא ואמר ומהי ביאה ההרעה, ובזה הוא מיעט שלא צריך גמר ביאה אלא מספיק תחילת ביאה. וכמה כדי ההרעה כדי שיעור של הקפת דקל. מקשה הגמרא ורמיני, סתירה על הברייתא ממקור תנאי, שאומרת התוספתא על הפסוק ושכב איש אותה שכבת זרע ונעלם מעיני אישה ונסתרה, והיא נטמעה ועדן בה והיא לא נתפסה.
ועל הביטוי ונסתרה שואלת התוספתא, וכמה שיעור סתירה לא שמענו מהפסוקים. כשהוא אומר והיא נטמע, הווה אומר ששיעור הסתירה זה כדי טומאה, כדי ביאה, כדי הערעה, שזה כדי חזרת דקל. עד לכאן דברי רבי אליעזר. רבי יהושע חולק ואומר כדי מזיגת הכוס, בן עזאי חולק ואומר כדי לשתותו, רבי עקיבא אומר כדי לצלות ביצה, רבי יהודה בן בטרה אומר כדי לגומעה. ואם נציב את דברי התוספתא במקביל לדברי הברייתא, נגלה שיש סתירות בין שני המקורות התנאיים. ומעלה הגמרא את הסתירות לפי הסדר. כעסל כדעתין, עולה על דעתנו לומר שהיינו הקפת דקל, היינו חזרת דקל, ששני הביטויים מתכוונים לאותו דבר. וקשה, שהרי הטעם בברייתא הראשונה אמר רבי ישמעאל ששיעור טומאה הוא כדי הקפת דקל, ופליג וחולק רבי אליעזר עלי על רבי ישמעאל, והרי הכא כאן בתוספתא אמר רבי אליעזר ששיעור הטומאה הוא כדי חזרת דקל. עונה על כך אמר אביי שהקפת דקל הכוונה להקפה ברגל, אבל חזרת דקל זה לא מתייחס לאדם, אלא הכוונה לדקל, חזרה ברוח של הדקל, שהרוח דוחפת את הענף והענף חוזר למקומו. ביי שאל על כך רב אשי, האם החזרה ברוח הכוונה כי היכי דאזיל והדר עתי, שיעור הזמן שהדקל הולך מצד אחד לצד השני וחזרה לנקודת ההתחלה, דהיינו האם הכוונה שהרוח מזיזה את הענף מנקודה אחת לנקודה השנייה והענף חוזר לנקודת ההתחלה, או דילמה או אולי הכוונה לשיעור הזמן כי היכי דאזיל ועתי והדר קאי בדוכתי, שהכוונה לשיעור הזמן שהענף מטלטל מנקודה לנקודה עד שהוא עומד במקומו ונח מנענועו. ונשארת הגמרא בתיקו, תעמוד השאלה ללא תשובה. וממשיכה הגמרא ומצביעה על סתירה נוספת בין המקורות התנאיים בדברי רבי אליעזר. הטעם שם בברייתא אמר רבי אליעזר ששיעור ההרעה זה כדי מזיגת הכוס, הכא וכאן בתוספתא אמר רבי אליעזר ששיעור ההרעה זה כדי חזרת דקל. מתרצת הגמרא, אידי ואידי אחד שיעור ההוא, זה וזה זה בעצם אותו שיעור זמן. וממשיכה הגמרא ומצביעה על סתירה שלישית בין שני המקורות. הטעם שם בברייתא אמר רבי יהושע ששיעור ההרעה זה כדי לשתותו, הכא וכאן בתוספתא אמר רבי יהושע ששיעור ההרעה זה כדי מזיגת הכוס. מתרצת הגמרא, אימה תאמר שבשני המקורות רבי יהושע התכוון שמדובר על כדי למזוג את הכוס ולשתות אותה. שואלת הגמרא, ולימה מדוע אתה לא אומר שאידי ואידי חד שיעור ההוא, ששתיית הכוס ומזיגת הכוס זה אותו שיעור? מסבירה הגמרא, כי אם הייתי אומר כן, אז היה יוצא שרבי יהושע היינו רבי אליעזר. וממשיכה הגמרא ומצביעה על הסתירה הרביעית בין שני המקורות. הטעם שם בברייתא אמר בן עזאי ששיעור ההרעה זה כדי לצלות ביצה, הכא וכאן בתוספתא הוא אמר שהשיעור הוא כדי לשתותו. עונה הגמרא, אידי ואידי אחד שיעור ההוא, זה וזה הם אותו שיעור זמן. וממשיכה הגמרא ומצביעה על הסתירה החמישית. הטעם שם בברייתא אמר רבי עקיבא ששיעור ההרעה זה כדי לגומעה, הכא וכאן בתוספתא אמר רבי עקיבא שהשיעור הוא כדי לצלות ביצה. עונה הגמרא, אימה תאמר שבשני המקורות התכוון רבי עקיבא ששיעור הזמן הוא כדי לצלות ביצה ולגומעה. שואלת הגמרא, ולימה מדוע אתה לא אומר אידי ואידי חד שיעור ההוא, ששני הביטויים מתכוונים לאותו משך זמן? עונה הגמרא, כי אם כן, אז היה יוצא שרבי עקיבא היינו בן עזאי. וממשיכה הגמרא ומצביעה על הסתירה השישית בין שני המקורות. הטעם שם בברייתא אמר רבי יהודה בן בטרה ששיעור ההרעה זה כדי לגמוע 3 ביצים זו אחר זו. לעומת זאת הכא כאן בתוספתא אמר רבי יהודה בן בטרה ששיעור הזמן זה כדי לגומעה. עונה על כך הגמרא שבתוספתא לדבריו דרבי עקיבא כאמר. רבי יהודה בן בטרה הגיב על דברי רבי עקיבא דכאמר שרבי עקיבא אמר ששיעור הזמן שמשערין זה בצליעה ובגמיעה, ועל זה אמר לו רבי יהודה בן בטרה, מדוע אתה משער את משך הזמן בשתי פעולות שונות? אימה תאמר במקום זאת ששיעור משך הזמן נמדד על ידי פעולת הגמיעה לחודה לבדה, וזה כדי לגמוע 3 ביצים זו אחר זו, דהיינו שזה מקביל לצליעה וגמיעה של ביצה אחת. אבל לדעתו העצמית אמר רבי יהודה בן בטרה בתוספתא שזה משך הזמן שדרוש כדי לגמוע ביצה אחת. ונסכם את הדברים בטבלה הבאה. הסתירה הראשונה שהבינה הגמרא שכדי הקפת הדקל זה כמו כדי חזרת דקל, ובברייתא רבי אליעזר חלק על רבי ישמעאל שאמר כדי הקפת הדקל, אבל בתוספתא רבי אליעזר בעצמו אמר שהשיעור הוא כדי חזרת דקל.
ותרצה הגמרא שכדי הקפת דקל הכוונה לזמן שלוקח לאדם להקיף ברגל את הדקל. לעומת זאת, משמעות הביטוי כדי חזרה דקל מתייחס לזמן שלוקח לענף לחזור למקומו אחרי שהרוח הזיזה אותו. סתירה שנייה בתוך דברי רבי אליעזר עצמו, שבברייתא הוא אמר ששיעור הזמן כדי מזיגת הכוס, ובתוספתא הוא אמר ששיעור הזמן זה כדי חזרת דקל. ועל כך ענתה הגמרא שבעצם מדובר על אותו שיעור זמן. סתירה שלישית בדברי רבי יהושע, שבברייתא הוא אמר שיעור הזמן זה כדי לשתותו, ובתוספתא הוא אמר ששיעור הזמן זה כדי מזיגת הכוס. ותרצה הגמרא שהוא התכוון ששיעור הזמן זה כדי למזוג את הכוס ולשתות אותה. ולא ניתן היה לומר שמדובר על אותו שיעור זמן, כי זה היה עומד בסתירה לדברי רבי אליעזר שאמר בברייתא ששיעור הזמן הוא כדי מזיגת הכוס. הסתירה הרביעית בדברי בן עזאי, שבברייתא אמר כדי לצלות ביצה ובתוספתא אמר כדי לשתותו, ותרצה הגמרא שמדובר על אותו שיעור זמן. הסתירה החמישית בדברי רבי עקיבא, שאמר בברייתא ששיעור הזמן זה כדי לגומה ובתוספתא הוא אמר כדי לצלות ביצה, ותרצה הגמרא שרבי עקיבא התכוון לומר ששיעור הזמן הוא כדי לצלות ביצה ולגומה. ולא ניתן היה לומר שמדובר על אותו שיעור זמן, שהרי רבי עקיבא נחלק על בן עזאי שאמר כדי לצלות ביצה. והסתירה השישית היא בדברי רבי יהודה בן בתרא, שבברייתא הוא אמר שזה כדי לגמוע 3 ביצים זו אחר זו, ובתוספתא הוא אמר שזה כדי לגמוע ביצה אחת. ותרצה הגמרא שבברייתא רבי יהודה בן בתרא לא אמר את דעתו, אלא הציע לרבי עקיבא שבמקום לשער את משך הזמן בשתי מדידות שונות, צלייה וגמיעה, הוא יכול לומר שמשך הזמן זה כדי לגמוע 3 ביצים זו אחר זו. אבל לדעתו האישית אמר רבי יהודה בן בתרא בתוספתא שזה כדי לגמוע ביצה אחת. ציטוט מהברייתא, רבי אלעזר בן ירמיה אומר ששיעור הזמן של הטומאה זה כדי שיקשור גרדן עימה. ועל כך באי שאל רב אשי, האם מדובר ששני קצות החוט שנפסק דמירחק או דמיקרב? האם הם רחוקות זו מזו, כך שמדובר על משך זמן ארוך יותר, מאשר אם מדובר על קצוות חוט שקרובות זו לזו? ונשארת הגמרא בתיקו. ציטוט מהברייתא, חנין בן פנחס אומר כדי שתושיט ידה לתוך פיה ליטול קיסם. ועל כך באי שאל רב אשי, האם מדובר דמיהדק או דלא מיהדק? האם הקיסם נמצא בדוחק בין השיניים או לא? ונשארת הגמרא בתיקו. ציטוט מהברייתא, פלמו אומר כדי שתושיט ידה לסל ליטול כיכר. באי ושאל על כך רב אשי, האם מדובר שהכיכר דמיהדק או דלא מיהדק בתוך הסל? שאלה שנייה, האם מדובר שהסל בחדתא או בעתיקה? האם זה סל ישן וחלק ונוח להשתמש בו מאשר סל חדש שעדיין יוצאים לתוכו ראשי הקיסמים של ההריגה, וכאשר אתה בא להוציא את הלחם מתוך הסל ראשי הקיסמים נתקלים בלחם ומעכבים אותו מלצאת? שאלה שלישית, בחמימה או בקרירה? האם מדובר על לחם חם שנמעך ונשמט מן היד וצריך להוציאו בנחת ולכן לוקח יותר זמן להוציא אותו? או שמדובר בכיכר שהצטנן כבר ומוציאים אותו יותר מהר? הפכנו דף. שאלה רביעית, האם מדובר בדחיתי או בדסערי? האם מדובר על כיכר שעשוי מחיטים שהוא חלק ונשמט יותר מאשר כיכר שעשוי משעורים שיותר קל לתפוס אותו? שאלה חמישית, ברקיחה או באקושה? האם הלחם עשוי מעיסה רכה שנילושה הרבה והוא נשמט מהיד של הלוקח יותר מאשר לחם שעשו אותו מעיסה קשה? ועל כל השאלות הללו נשארת הגמרא בתיקו. ועל מחלוקת התנאים שהזכרנו, אמר רבי יצחק בר יוסף אמר רבי יוחנן שכל אחד ואחד מהתנאים בעצמו שיער מתוך הניסיון של עצמו כמה הוא היה שועה בביאתו. מקשה הגמרא על דברי רבי יוחנן, והאיכא והרי יש בין דעות התנאים את דעתו של בן עזאי דלא נסיב, שלא התחתן, כמו שאומרת הגמרא ביבמות שבן עזאי אמר אבל מה אעשה, למה אני לא מתחתן, שנפשי חשקה בתורה ואפשר לעולם שיתקיים על ידי אחרים. אז איך אמר רבי יוחנן שכל אחד מהתנאים בעצמו שיער? הוא מביא על כך הגמרא 3 תירוצים. איבאי תימא, אם תרצה תאמר תירוץ ראשון, נסיב ופירש הווה. בן עזאי התחתן ולאחר מכן פרש מאשתו ועבר ללמוד תורה 24/7. והגמרא בכתובות מציינת שבן עזאי התחתן עם ביתו של רבי עקיבא, שגם היא כמו רחל אמה שלחה את בעלה ללמוד תורה. ואיבאי תימא, ואם תרצה תאמר תירוץ שני, מרבי שמי עלי. בן עזאי אכן לא התחתן ולא היה לו ניסיון אישי, אלא הוא שמע את שיעור הזמן הזה מרבו. ואיבאי תימא, ואם תרצה תאמר תירוץ שלישי, ונוקטת הגמרא ביטוי שמופיע בתהילים, סוד אדוני ליראיו ובריתו להודיעם, שהדבר התגלה לבן עזאי ברוח הקודש. ואגב הפסוק שהביא פלמו בברייתא, דרש רבי אבירא זימנין לפעמים הוא אמר לי משמי דרבי עמי, וזימנין ולפעמים הוא אמר לה משמי דרבי אסי. וכך הוא אמר,
כל האוכל לחם בלא נטילת ידיים, כאילו בעל אישה זונה, והמקור לכך שנאמר, אותו פסוק שהביא פלמו, נקרא בפנים, כי ועד אישה זונה עד כיכר לחם, ואשת איש נפש יקרה תצוד. הוא מסביר רש"י שהוא דרש את הפסוק מסופו לתחילתו, שבשביל כיכר לחם אדם מתחייב בעונש של אישה זונה. מקשה על כך אמר רבא, הרי כתוב בפסוק בעד אישה זונה עד כיכר לחם, אבל לפי דבריך בעד כיכר לחם עד אישה זונה מבעילה. היה הפסוק צריך להפוך את סדר הדברים, שאז המשמעות הייתה שבשביל כיכר לחם רב העונש עד כדי עונש של אישה זונה. אלא אמר רבא שכך צריך להסביר את הפסוק, שכל הבעל אישה זונה, לסוף העונש שלו יהיה שהוא מבקש כיכר לחם. ובאותו עניין אמר רב זריקה אמר רבי אלעזר, כל המזלזל בנטילת ידיים נעקר מן העולם. מסביר רש"י שמי שמזלזל ואוכל תמיד לחם בלא נטילת ידיים, הרי הוא עובר על דברי חכמים, וממילא הוא חייב מיתה, שהרי כתוב, ופורץ גדר ישכן ונחש. ואגב כך אמר רב חייא בר אשי אמר רב, מים ראשונים שאדם נוטל, צריך שיגביה ידיו למעלה, כך שיהיו המים משפעים, יורדים לצד זרועותיו. מים אחרונים לעומת זאת, צריך הנוטל שישפיל ידיו למטה. הוא מסביר רש"י, מפני שהמים האחרונים שלאחר הסעודה חייבו אותם חכמים מפני המלח הסדומי, שיש בו סכנה שהוא מסמא את העיניים, ולכן צריך להשפיל ידיו למטה, כדי שעל ידי המים תרד הזוהמה של התבשיל שבידיו. ומביאה הגמרא סייעת על הדברים, תניא נמי אחי, שנינו כך גם בברייתא, הנוטל ידיו צריך שיגביה ידיו למעלה, מהסיבה שמא יצאו המים חוץ לפרק, ויחזרו ויתמו את הידיים. הוא מביא רש"י את המשנה ממסכת ידיים, שצריך האדם ליתן המים על ידיו 2 פעמים. המים הראשונים מתארים את הידיים מטומאתם, אבל המים האלה נטמעים בעצמם, לכן הוא נוטל במים השניים, שהם מתארים את המים הראשונים שנשארו טופחים על ידיו. ושנינו שם שהידיים מטמאות ומתארות עד הפרק, שזה חיבור כף היד עם הזרוע. כלומר, כפות הידיים מהפרק ולמטה, עליהם גזרו חכמים להיות שניות ופוסלות את התרומה, ומתארים אותם בנטילת ידיים עד הפרק, שעד חיבור כף היד עם הזרוע צריך ליטול ידיים. ואם הוא נטל את המים הראשונים מחוץ לפרק ואת המים השניים עד הפרק, וחזרו המים הראשונים שהוא נטל ונזלו חזרה מהזרוע ליד, הרי היד טמאה, שהרי המים הראשונים נטמעו תחילה מחמת הידיים, והמים השניים לא תיארו את המים שיצאו מחוץ לפרק, ולכן צריך שיגביה את ראשי אצבעותיו כלפי מעלה, כדי שלא יחזרו המים הראשונים ויתמו את הידיים. ועוד באותו עניין אמר רבי אבאו, כל האוכל פת בלא ניגוב ידיים, כך שהוא מרטיב את הפת והיא נמאסת, כאילו אוכל לחם טמא, והמקור לכך שנאמר, פסוק ביחזקאל נקרא בפנים, ויאמר אדוני, ככה יאכלו בני ישראל את לחמם טמא בגויים, אשר עדיכם שם. והנביא מכנה את לחמם טמא לעוגת השעורים שנזכרה בפסוק הקודם, שעירבו בגללים של צואת אדם, מה שאומר שדבר מאוס נקרא טמא. וחוזרת עכשיו הגמרא לדרוש את המשך הפסוק שדרש רבי אבירא, ומה הכוונה ואשת איש נפש יקרה תצוד? עונה על כך, אמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, כל אדם שיש בו גסות הרוח לבסוף נכשל באשת איש, והמקור לכך שנאמר ואשת איש נפש יקרה תצוד, דהיינו שאדם שיש לו נפש יקרה וגבוהה, או במילים אחרות גסות הרוח, הוא רודף אחרי אשת איש וצד אותה ומגיע. מקשה על כך אמר רבא, אז זה שנאמר בפסוק נפש יקרה זה לא מתאים, נפש גבוהה מבעילה, צריך היה הפסוק לומר גבוהה שזה לשון גאווה. ועוד מקשה רבא, היא תצוד מבעילה, היה הפסוק צריך לומר ואשת איש נפש יקרה היא תצוד אותה, אבל עכשיו מסדר הפסוק משמע שאשת איש היא זאת שצדה את הנפש היקרה. אלא אמר רבא, כך צריך להסביר את הפסוק, כל הבעל אשת איש אפילו אם הוא למד תורה, שזה נרמז במילה יקרה, דכתיב בה שהרי כתוב בתורה יקרה היא מפנינים, ומשמעות המילה מפנינים אפילו מכהן גדול שנכנס לפני ולפנים, שהרי אפילו ממזר תלמיד חכם קודם בכבוד לכהן עם הארץ, אז היא תצודנו לדינה של גיהנום. וממשיכה הגמרא אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי, כל אדם שיש בו גסות הרוח כאילו עובד עבודת כוכבים, והוא לומד את הדברים מפני שכתיב אחא, כתוב כאן במשלי תועבת השם כל גבל, וכתיב התם, וכתוב שם בספר דברים את אותו ביטוי לעניין עבודה זרה, ולא תביא תועבה אל ביתך. עד לכאן דברי רבי יוחנן בשם רשב"י, ורבי יוחנן דידי אמר, בשם עצמו הוא אמר, שאדם שיש בו גסות הרוח כאילו כפר בעיקר, שנאמר, פסוק בספר דברים נקרא בפנים,
ורם לבבך ושכחת את אדוני אלוהיך המוציאך מארץ מצרים מבית עבדים. הוא מסביר רש"י שמי שמתגאה מעלה עליו הכתוב כאילו הוא שכח את השם. דעה שלישית, רבי חמא בר חנינא אמר שאדם שיש בו גסות הרוח כאילו בא על כל האריות, והוא לומד את זה מפני שכתיב אחת. כתוב כאן תועבת השם כל גבלב, וכתיב הטעם לגבי אריות כי את כל התועבות האלה עשו אנשי הארץ אשר לפניכם ותטמא הארץ. דעה רביעית, אולה אמר שמי שיש בו גסות הרוח כאילו בנה במה, והמקור לכך שנאמר, פסוק בישעיהו נקרא בפנים, חידלו לכם מן האדם אשר נשמה באפו, כי במה נחשב הוא. ודרש אולה, אל תקראי במה, אלא במה, שהוא כמו אדם שבנה במה, להקריב עליה עבור עבודת כוכבים. ובהמשך לפסוק שהביאה הגמרא קודם ממשלי, תועבת אדוני כל גבל לב, יד ליד לא ינקה, שואלת הגמרא, מהי הכוונה יד ליד לא ינקה? עונה על כך אמרה, שהכוונה שכל הבא על אשת איש, אפילו הקנהו לקדוש ברוך הוא שמיים וארץ כאברהם אבינו. דכתיב שכתוב באברהם, ויאמר אברהם אל מלך סדום, הרימותי ידי אל אדוני אל עליון קונה שמיים וארץ, בכל זאת הוא לא ינקה מדינה של גיהנום. דרך אגב, זאת צורת הביטוי הנכונה שגם צריך לומר בסוף ברכות השחר בתפילת רבי, ומדינה של גיהנום ולא מדינה של גיהנום. ואומרת הגמרא, קשיא להו לדבי רבי שילה. לתלמידים בבית המדרש של רב שילה היה קשה על דרשתו של רב. זה שכתוב בפסוק יד ליד לא ינקה, הרי לפי הסברו של רב ידי מבעלי. היה יותר מתאים שינקוט הפסוק את המילה ידי כדי להשוות לאברהם אבינו, שהרי אברהם אמר הרימותי ידי. אלא כך אמרי דבי רב שילה בבית המדרש של רב שילה, שאפילו קיבל תורה כמשה רבנו דכתיב שעליו נכתב בפסוק, נקרא בפנים, ויאמר אדוני מסיני בא וזרח משעיר לעמו, הופיע מהר פרן ועתה מרבבות קודש, מימינו אש דת לעמו. הוא מסביר רש"י שהמילים יד ליד רומזות למשה שקיבל מימינו אש דת לעמו, מיד הקדוש ברוך הוא לידו את התורה, שאם אדם במדרגה הזו בא על אשת איש, הוא לא ינקה מדינה של גיהנום. וצריך לציין שרש"י גרס את דברי רב לא על אדם שבא על אשת איש, אלא על אדם שהוא גס רוח. ועל פי זה יותר ברורה ההשוואה למשה רבנו, שאפילו אם הוא ענב כמו משה רבנו, שקיבל את התורה מיד הקדוש ברוך הוא, אם הוא מתגאה, הוא לא ינקה מדינה של גיהנום. ועל הפירוש הזה קשיא לרבי יוחנן. זה שכתוב בפסוק יד ליד, זה פחות מסתדר עם ההשוואה למילה מימינו, אלא יד מיד מבעלה. היה עדיף לפסוק לנקוט יד מיד. אלא אמר רבי יוחנן, הפכנו דף שבא הפסוק לומר שאפילו אדם שעושה צדקה בסתר, שהוא נותן צדקה מידו לידו של העני, ויש בדבר זכות גדולה, דכתיב בה, פסוק במשלי נקרא בפנים, מתן בסתר יכפה אף ושוחד בחק חמא עזה. אז אף על פי שנתינת צדקה בסתר היא כפרה כלפי הכעס של ריבונו של עולם על האדם, היא אינה מכפרת על גסות הרוח, ולכן הוא לא ינקה מדינה של גיהנום. עד לכאן דף ד'.